קודם כל להבחן, אדם צריך להבחן את עצמו, ולראות מה אני רוצה פה. הרבה פעמים, אדם בכלל שוכח להבחן את עצמו. למה אדם שוכח להבחן את עצמו? כי זוהי עבודה, זה יגיע, זה עמל, וגם לפעמים לא נעים. אז בעצם אדם לא יודע, אני יושב פה ואומר שיעור, למה אני יושב פה ואומר שיעור? שכחתי לחשוב על זה בעצם למה. יש תוכנית, אני מחויב ב-12 להיכנס פה, אז אני ממלא את התוכנית וגמרנו. אבל למה אני עושה את זה? אז אדם צריך להזכיר לעצמו. אז זה דבר ראשון, האבחון העצמי, בשביל שאדם ינתב את עצמו. עכשיו, אחרי שאדם מנתב את עצמו ורואה מה הוא רוצה, זה למעשה דיוק. אנחנו בתור בני אדם ולא חיות, צריכים להשתדל לדייק את עצמנו מה הם הרצונות שלנו, ומה הם הכוונות שלנו. הגמרא אומרת, סתמה שלא לשמה. זאת אומרת, אם אדם נמצא במצב של סתם, סתם זה אומר בלי שום מבחון, אז זה ברור שהוא עושה את זה מצד תועלת עצמו. כי זה האדם. רק אם האדם מדייק את ההפך, אז הוא יכול לזרום לכיוונים ההפוכים. אז לכן בדוגמה הזאת שאני נותן כאן, אז אדם צריך להבחן את עצמו, ואחר כך, אם יש בו את הערבוב הזה, אז הוא צריך להתחיל לדייק אצל עצמו, תדע לך. מה שאתה רוצה ליהנות, בגלל המעמד שאתה מקבל, בגלל הכבוד שאתה מקבל, זה מנתק אותך מהנשמה שלך. זה מנתק אותך מהאני הקדוש שלך, מהנפש האלוקית שבך. זה מנתק אותך מהאלוקים. אם אתה דואג רק לעצמך, ומה שאתה רוצה ליהנות מזה שאכפת לך מאחרים, זה מחבר אותך עם הנשמה שלך, וזה מחבר אותך עם האלוקים.